היי חברים, כאן אריק, המאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית. אני מקווה שאתם נהנים מלימוד אנגלית, שיש לכם מוטיבציה גבוהה, ותנו לי להכיר לכם היום משהו מעניין. האתר שאני הולך להכיר לכם היום הוא נקרא The Fable Cottage. קוטג' פה לא כוונה גבינה, קוטג' זה בעצם בית כפרי, כמו וילה. The Fable זה אומר משל או אגדה. כלומר, ניתן לתרגם את זה בתור בית האגדות. וזה אתר של סיפורים, שהוא מכיל בעצם שילוב מנצח של סיפורים, שכתובים באנגלית כיפית, עם איורים מגניבים, וקבצי שמע. והיתרון הגדול של האתר הזה, שיש פה קבצי שמע באיכות ממש ממש טובה. החיסרון של האתר הזה זה שלא ניתן להוריד את הקבצים האלה נניח ל-MP3, אבל לא נורא, אנחנו יכולים גם להקשיב, להאזין ישירות מהאתר. ותנו לי להציג לכם קצת את התכנים שיש פה. קודם כל, ככה נראה האתר, וחוץ מאנגלית יש פה עוד שפות אחרות, יש פה צרפתית, ספרדית, אבל מה שמעניין אותנו מן הסתם זה אנגלית, אז אני נכנס ישירות לאנגלית. אנחנו יכולים לראות שיש פה כמות יפה של סיפורים, ומה שהם עשו פה באתר, הם לקחו כל מיני סיפורים קלאסיים והפכו אותם פשוט ליותר פשוטים וצרפו להם קובץ שמע, שהקבצים האלה הם מוקלטים על ידי קריינים מקצועיים. אז יש לנו פה בגדי המלך החדשים, The Emperor's New Clothes, יש לנו סיפור שנקרא Chicken Little, האפרוח הקטן שהוא צעק כל הזמן, השמיים נופלים, the sky is falling, והוא ככה הפחיד את כולם. יש לנו Jack and the Beanstalk, ג'ק וצמח השועית, ויש פה עוד כל מיני סיפורים. אז תנו לי קצת להציג לכם איך זה עובד. אתם בוחרים בסיפור שאתם רוצים לעבוד עליו, ואתם מקבלים פה הפעלה של קובץ שמע, ואתם מקבלים פה את הסיפור עצמו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם קצת מה זה משהו בנוגע לרמה של הסיפורים האלה. זה יכול להיראות לכם סיפור פשוט, אבל אני בטוח שלרובכם יהיו פה מילים שאתם לא תכירו. ובשביל זה מאוד חשוב שיהיה לכם מילון אינטרנטי, נגיש ומהיר, שאתם תוכלו בעצם לראות מה המילה אומרת. למשל, אני אתן לכם דוגמה. נניח, once upon a time there was an emperor. אוקיי, אז נניח אני לא יודע מה זה emperor. אני צובע את זה. יש לפה מילון מאוד מהיר, שהוא מתרגם מאנגלית לעברית. וזה נותן לי ישר תרגום. emperor זה אומר קיסר ושליט. אם אני מתלבט איך מבטאים את המילה הזאת, אני מקליק פה על הרמקול. emperor. וזה אומר לי את זה. אוקיי, ונניח יש פה עוד משפט. But he was very vain. אז נניח אני לא יודע מה זה vain, אז שוב אני פותח את המילון הזה, וזה אומר לי שהוא, vain זה אומר כמו גאוותן, הוא היה מאוד מאוד, היה מאוד גאה בעצמו. ואוקיי, או למשל הוא אומר, אומר על עצמו, I look marvelous, אז בוא נראה מה זה marvelous. נפלא, אז הוא אומר בעצם, אני נראה נפלא. אני רוצה לנגן לכם קצת כדי שתקשיבו, כדי שתשמעו איזה איכות יש לכם פה, ואחרי זה אנחנו נמשיך. The Emperor's New Clothes. A version of the tale by thefablecottage.com. Once upon a time there was an emperor. He had a big round belly, bushy eyebrows, and a very long moustache. But he was very vain. All he thought about was himself. I am so wonderful, he would say. Look at my wonderful eyebrows. Look at my excellent moustache. I look marvelous. יופי. אז הנה, אתם הבנתם, יש פה איכות ממש טובה, ואתם יודעים מה אני אוהב פה? אני אוהב פה שהם מכניסים רגש, שהם ממש מקריאים עם רגש, כי נתקלתי בכל מיני חומרים ללימוד שפה שהקריין הוא לא מביע יותר מדי רגשות, וזה נשמע די מונוטוני, די אחיד, ואז זה יותר משעמם.
אבל פה דווקא הם מקרים את זה עם רגש, הם מקרים את זה בצורה הומוריסטית, וזה ממש ממש מגניב. עכשיו תראו עוד משהו מגניב. פה, למשל, את הסיפור הזה, הם מקרים באנגלית בריטית, אתם רואים פה UK English. אבל יש פה כמה סיפורים שאתם יכולים לבחור, בין אנגלית בריטית לאנגלית אמריקאית. למשל, Jack and the Beanstalk, ג'ק וצמח השועית. אתם רואים? יש לנו פה UK English ויש פה US English. אז תכף אני אנגן לכם קצת מזה וקצת מזה, ואתם תראו שיש קצת הבדל במבטא, באיך שהם הוגים את המילים, וזה גם כן זה טוב לראות, לא שזה כזה קריטי, לא צריך להשתגע מזה, לפחות בתור התחלה, בשלבים הראשונים של לימוד אנגלית, אבל טוב לדעת שיש לפעמים הבדלים. אז נניח, בואו נקשיב לתחילת הסיפור הזה ב-UK English. Jack and the Beanstalk. A version of the tale for thefablecottage.com. Once there was a young man named Jack. He lived with his mother on a small farm at the foot of the Foggy Mountains. Jack and his mother were very poor. Their only way of making money was selling the milk from their cow, Bess. Okay, אז זה היה UK English, אנגלית בריטית. עכשיו בואו נקשיב איך אותו דבר נשמע באנגלית אמריקאית. Jack and the Beanstalk. A version of the tale for thefablecottage.com. Once there was a young man named Jack. He lived with his mother on a small farm at the foot of the Foggy Mountains. Jack and his mother were very poor. Their only way of making money was selling the milk from their cow, Bess. אז הנה, אם שמתם לב, היו פה כמה הבדלים. למשל במילה poor, ב-US English, באנגלית אמריקאית, הם כן מבטאים את ה-R בסוף, poor. באנגלית בריטית זה יותר בכיוון של poor. או למשל, באנגלית בריטית חווה הם יבטאו יותר בכיוון של farm, ובאנגלית אמריקאית זה יותר farm. אוקיי? אז יש לנו פה הבדלים. בואו נלך שוב לסיפורים, ויש לנו פה עוד כל מיני סיפורים מגניבים. עכשיו אני רוצה לתת לכם כמה טיפים איך לנצל את האתר הזה, את התכנים שבו, בצורה היעילה ביותר. כמובן, אם אתם תעשו איתי פגישת היכרות, ואני אדבר איתכם ועמדות מה הרמה שלכם, אני אתן לכם טיפים יותר מכוונים לרמה שלכם. אבל הטיפ שאני אתן לכם כרגע, כלומר השיטה שאני אתן לכם כרגע, זו שיטה ממש טובה. בשלב ראשון, אנחנו, עוד לפני שאנחנו בכלל מקשיבים לסיפור, אנחנו מעלים אותו, ואנחנו עושים רשימה של כל מילה וכל ביטוי שאנחנו לא מבינים. ואנחנו מפרשים את כל המילים האלה. ממש לעשות רשימה, לקחת דף, ולעשות רשימה של כל המילים החדשות. נניח, אני לא יודע מה זה emperor, אני שם את זה ברשימה. אני לא יודע מה זה marvelous, אני שם את זה ברשימה. אני לא יודע מה זה where, למשל, ללבוס, אני שם את זה ברשימה. ואז אני מתרגם את זה. אחרי שתרגמתי את כל המילים, אני עושה שינון קל לרשימה הזאת, ואני קורא את הסיפור הזה מחדש מספר פעמים, פעם אחר פעם. זה לא חייב לעשות את זה מיד, פעם אחת מיד אחרי הפעם השנייה ברצף, אבל הרעיון הוא שאני אקרא את זה מספיק פעמים כדי שאני אתרגל לאוצר מילים. ולא צריך להיות פה פרפקציוניסט. אם אני עכשיו מזהה וזוכר 80-85%, 90% של כל המילים שאני הוצאתי, זה יהיה טוב. אז נניח אני קורא את הסיפור פעם שנייה, ואני כבר זוכר שאמפרור זה נניח שליט או קיסר, אבל נניח אני לא זוכר מה זה eyebrows, אז אני מציץ ברשימה, ואני רואה ש-eyebrows זה גבות, ואני ממשיך קדימה, ואני אדע קצת יותר מילים עכשיו. אחרי זה אני אקרא את זה שוב פעם, אני אקרא את זה שוב, ואני אדע עוד יותר מילים, ואחרי זה אני אקרא עוד יותר מילים. ונניח אחרי 5-6 פעמים שהקראתי את הסיפור, אני אדע כבר, אני זה 85% של מילים, וזה ממש בסדר. וכמובן שרצוי לקרב את זה כמה שיותר ל-100%, אבל לא צריך להיות פרפקציוניסט. ואחרי זה, אני מפעיל את הסיפור הזה, הנה אני מפעיל. The Emperor's New Clothes. A version of the tale by thefablecottage.com. וברגע שהקריין מקריא את זה, תוך כדי שהוא מקריא את זה, אני עוקב אחרי הסיפור.
והמטרה שלי זה לקשר בין טקסט כתוב לבין הקריאה. כלומר, אני גם שם לב, גם מפעיל את האוזניים שלי, ושם לב על ההגייה שלו, וגם עומד בקצב, ואני פשוט עוקב עם העיניים שלי אחרי הסיפור, ומשתדל לעמוד בקצב שלו. למשל, בואו תראו. Once upon a time, there was an emperor. He had a big, round belly, bushy eyebrows, and a very long mustache. But he was very vain. All he thought about was himself. Okay, אז נניח הסמן הזה היה עכשיו העיניים שלי, נניח. ואז מה שהראיתי לכם שאני בעצם עוקב אחרי הסמן עם העיניים שלי. ואחרי זה, אחרי שעשיתי את זה מספיק פעמים, ואני כבר מרגיש די בטוח בשלב הזה, קל לי לעמוד בקצב שלו, ההבנה שלי היא טובה, ההבנה שלי של טקסט כתוב, ואני מצליח לקשר בין הטקסט הכתוב למילים שהוא אומר. אז אני שם את הטקסט הצידה, ואני מסתכל הצידה, ואני רק מקשיב. אני רק מקשיב, אני מקשיב פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, ובעצם מרגיל את האוזניים שלי לצלילים של אנגלית. עד שאני מגיע לנקודה שאני מסוגל להבין את הטקסט הזה בצורה טובה. שוב, בלי להיות פרפקציוניסט, אבל שאני מבין את זה 85%, 90% של תוכן, כמובן שעדיף לקרב את זה ל-100%. וכשאני מרגיש מספיק טוב, לדוגמה, עם המבטא האמריקאי, אז אני עובר למבטא בריטי, ומשתדל להבין את זה עם מבטא בריטי. זה פשוט, אפילו השלב הזה של מבטא אמריקאי ומבטא בריטי, הוא פחות כדי לזהות מבטאים, אלא יותר כדי שזה יעשה לי קצת גיוון, שלא יהיה לי משעמם להקשיב פעם אחר פעם אחר פעם, באותו אופן. אז או אפשר לשחק, להקשיב פעם אחת במבטא אמריקאי או פעם אחת במבטא בריטי. עכשיו, זאת דרך אחת, שאתם לוקחים כל טקסט ואתם מביאים את זה להבנה עמוקה. עכשיו, אתם יכולים גם לעשות סבב של טקסטים. אם לא בא לכם לעבוד תמיד עם טקסט אחד ולהזין לזה הרבה פעמים רק לטקסט אחד, אתם עובדים קצת עם טקסט אחד, ואחרי זה קופצים לטקסט השני, מתרגמים אותו, מביאים אותו להבנה סבירה. אחרי זה חוזרים שוב לטקסט הראשון, עוברים עליו שוב, מוודאים שאתם זוכרים, מאזינים, מעלים קצת את ההבנה שלכם, ושוב קופצים לטקסט השני. או אפשר לעשות ככה סבב של כמה טקסטים, לעבוד במקביל על כמה טקסטים ולעלות בהדרגה על כל טקסט. אבל הרעיון הוא שאנחנו כל הזמן חוזרים לטקסט הראשון שלנו ומעלים עוד רמה. אחרי זה חוזרים לטקסט השני ומעלים עוד רמה. אז ככה פחות או יותר הייתי ממליץ לכם לעבוד בלי להכיר אתכם, בלי להכיר את הרמה שלכם, פשוט בתור שיטה אוניברסלית. אבל אם אתם רוצים לקבל טיפים ספציפיים לעניין שלכם, לרמה שלכם, הפנייה לחומרים מתאימים, לטכניקות מתאימות, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר, לפי הקישור שנמצא למטה, אנחנו נקבע פגישת היכרות ללא תשלום, דרך סקייפ, זה גם לא מחייב אתכם, בלי שום קשר, אם תרצו להמשיך איתי, אם לא תרצו להמשיך איתי, זה לא העניין, העניין הוא באמת לתת לכם כלים לשיפור באנגלית שלכם. אז תודה רבה לכם, זה מה שרציתי לשתף אתכם היום, מאחל לכם המון מוטיבציה בלימוד אנגלית, והכי חשוב שתהנו, ותמשיכו לחייך. ביי ביי.